שלום, קוראים לי נעמה גבאי ואני מורה מוסמכת לשפת האור בשושלת הקורנדרוס. היום הווידאו הזה הוא על איך שפת האור יכולה לשמש אותנו בחיי היום יום. אז כמו שאתם יודעים, שפת האור זה שפה של גיאומטריה, של צורות גיאומטריות מקודשות, שהם למעשה תדרים שעובדים עם שדה התודעה שלנו. וכל הדברים האלה נראים נפלא כשאני מראה לכם אותם על המחשב, אבל בואו נבין באמת מה, איך שפת האור עובדת איתנו, ומה יכולה לתרום לנו ביום יום, בנושאים שאנחנו מתמודדים מהם ביום יום. אז בזמן שאני מדברת, אני אראה לכם תצוגה של גרידים משפת האור, ובזמן הזה אני אסביר. אז הגרידים שלפניכם כאן על המסך הם גרידים מהמילון של שפת האור, שהמילה exception, שזה קבלה, מורכבת מהצורות הגיאומטריות האלה, ויש עוד דוגמאות בהמשך. בינתיים פשוט תקבלו את התדר, תנשמו אותו, תהנו ממנו. אז איך שפת האור משמשת אותנו ביום יום? לכל דבר, לכל נושא שאתם מבקשים לרפא, לשנות, להכניס בו יותר אור, להכניס בו יותר בהירות ותובנה, וגם פיזית לרפא מחלה כלשהי או מערכת יחסים. אם למשל אתם נמצאים כבר במערכת יחסים אינטימית, אבל יש כמה נושאים שאתם רוצים לעבוד עליהם, לשים עליהם זרקור של אור, כמו התקשורת ביניכם, האינטימיות, המגע הפיזי, רגשות, לפעמים במרחב זוגי, יש קושי לדבר על רגשות, יש קושי להביע רגשות, אפילו אם זה אחד מבני הזוג שיש לו קושי, אפשר לעבוד על זה עם גרידים של שפת האור. אם אתם מבקשים למשוך בן זוג לחייכם, אם אתם רוצים להיות במערכת יחסים אינטימיים ואתם לא מגיעים לזה, או זה מרגיש שזה חסום, או שזה לא מגיע, או שאתם מושכים תמיד בני זוג שהם לא מחויבים, או לא רציניים, או לא לטווח ארוך, כן? אז אפשר לראות מה אצלכם מונע להיות במערכת יחסים שהיא מחויבת, שהיא עמוקה, שיש בה ממש שיתוף פעולה הדדי בין שני הצדדים. אז אפשר גם לעבוד על זה עם שפת האור. דברים נוספים, מקום העבודה שלכם, אם אתם רוצים לשנות מקום עבודה למשרה שתתאים לכם, לפוטנציאל שלכם, או בתוך מקום העבודה לשנות ולתפוס כיוון אחר, או לעלות לדרגה אחרת של עבודה. אז כמובן, גם את זה אפשר לעבוד עם שפת האור. דברים נוספים, כניסה להיריון, אימהות, אבהות, הורות. אם כבר יש לכם ילדים ואתם רוצים לעבוד על התקשורת עם הילדים, על החינוך שלכם כמובן, כן, על איך אתם מתקשרים עם הילדים, על הסמכות שלכם עם הילדים, על הרכות שלכם עם הילדים. אז כל הדברים האלה כמובן ניתנים לעבודה עם שפת האור. דברים נוספים זה גם מחלות פיזיות, כמו מיגרנות, פסוריאזיס, אסתמה, פוליפים, כל, לא משנה, אפילו סרטן, כן? כל מחלה שיש לכם, מהקלה ביותר עד החמורה ביותר, אפשר לעבוד עליה, אפשר לרפא אותה, אפשר להביא שינוי בשדה התודעה שלכם לאותה מחלה, לאותו משהו שיצר אצלכם חוסר איזון בשדה הפיזי שלכם ובשאר השדות, עם שפת האור, עם הגרידים של שפת האור, עם הצורות והצבעים של שפת האור. אז יש למעשה אינסוף אפשרויות של עבודה עם שפת האור.
אינסוף גרידים, אני אמשיך להעביר את הסלייד שואו. פה אנחנו רואים גריד מהמילון של שפת האור, של אפקשן, חיבה, ויש לנו פה גריד נוסף של קארינג. אלה גרידים שמאוד כיף לעבוד איתם ביומיום גם. זה פשוט תמציות, מהויות, שאתם יכולים לשדר לעצמכם, כמובן לאחר חניכה של שפת האור, אתם יכולים לשדר את זה לעצמכם בהילה, וזה האנרגיה שסביבכם, או אפילו לשלוח את זה לאנשים אחרים. כן, וג'וי יש לנו כאן. אז אלה הגרידים של המילון, ועכשיו יש פה כמה דוגמאות של גרידים 49, של 49 צורות וצבעים. כאן הבאתי דוגמאות של גרידים קהילתיים שהכנתי, אבל כמובן שהגרידים האלה יכולים להיחטף גם באופן אישי לכל אדם ואדם, על כל הנושאים שציינתי קודם, אם זה מערכות יחסים, מקום עבודה, מחלות, טראומות שחוויתם, משברים, כאבים רגשיים, כל דבר אפשר לכתוב לו גריד בשפת האור, ויש אין סוף אפשרויות, אין סוף. ואף גריד לא נראה כמו הגריד הקודם. כלומר, כל גריד הוא ייחודי בפני עצמו. לכל גריד יש את הצורות והצבעים שמייחדים אותו. אז זו דוגמה אחת לגריד. הנה, אתם יכולים לראות כבר איזה שינוי באנרגיה בין גריד אחד לשני. הגריד הזה הוא על We are loving planet Earth. אנחנו אוהבים את כדור הארץ. זה גריד קהילתי שהכנתי עבורנו, עבור כדור הארץ. ויש פה דוגמה נוספת לגריד. זה נראה אחרת כי זה מתוכנה אחרת של שפת האור. וכאן זה על החמלה שאנחנו חשים בתוך ליבנו. אז אתם רואים שיש אין סוף אפשרויות ותדרים של שפת האור, וזה יכול לשמש אתכם, זה יכול פשוט לתת לכם שירות נפלא לכל נושא שאתם בוחרים לעבוד עליו בחייכם. אז מקווה שזה היה ברור יותר. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי דרך האתר או בהערות כאן למטה מתחת לוידאו. אני אוסיף גם לינק שתוכלו לגלוש באתר, יש שם סרטוני וידאו נוספים על שפת האור, מידע נוסף על שפת האור, אז אתם מוזמנים לצפות בסרטונים האחרים ולקרוא את המידע. אז תודה רבה שצפיתם בוידאו הזה, ונתראה בקרוב.